במרץ 2015, זה קורה. ראיתי תמונות שלך ורואים שאתה מתאמן ממש חזק. הרגע לא חיכיתם כל כך הרבה זמן. בהשתתפות ליאור דוקס, אליק קולדובסקי, סטס ז'ובמר, דניאל וולודרסקי, אליאב יעקב, ועוד. תפספסו את זה. אליק, I saw a picture of you. I just wanted to tell you that you look fantastic. You look like you're training really hard. Я вижу, что ты тренируешься.